מזווית המבט שלנו כאן בחלל, כשאנו סובבים במסלול סביב כדור הארץ, אנו מביטים אליכם, ולמולנו נשקף עולם ללא גבולות, מלא שלווה והדר. לא רואים את הגבול בין ישראל לבין השכנות שלה, או גבולות בין מדינות בכל מיני אזורי סכסוך. זה מקום של שיתוף פעולה שעובדים בו למען האנושות. תחנת החלל! תחנת החלל! תחנת החלל הבינלאומית היא פרויקט של שיתוף פעולה מהגדולים באנושות. היא הוקמה על ידי מדינות לאורך ההיסטוריה, בכל שלב מדינה הוסיפה עוד חלק. בעצם איזשהו תאגיד של הרבה סוכניות חלל. כבר 21 שנה, תחנת החלל הבינלאומית מקיפה את כדור הארץ ומשלימה הקפה פעם בשעה וחצי. זו בעצם מעבדה שמאפשרת לנו לעשות ניסויים בתנאי מיקרוגרביטציה. שם מתקיים לאורך זמן גם חוסר הכבידה, גם הריק, ולכן זה המקום הנכון לבצע ניסויים שכאלה. דרכה למדנו אינספור דברים בכמעט כל תחום. גם תובנות משמעותיות על כדור הארץ ואיך אנחנו יכולים לחיות בחלל. תחנת החלל הבינלאומית היא לא רק מעבדה, היא גם בית של בני אדם. משאב של ידיים בתחנת החלל הבינלאומית הוא משאב נדיר ויקר מאוד. 19 שנה חוקרים, מדענים ואנשי חינוך ישראלים חיכו שיהיה אסטרונאוט ישראלי בחלל. אסטרונאוט ישראלי שיהיה בתחנת החלל יבצע ניסויים מדעיים של חברות וחוקרים ישראלים. הסיפור הזה של הקמת תחנת החלל הבינלאומית והעבודה המשותפת של האסטרונאוטים מכל המדינות שם הוא סיפור מעורר השראה, ואנחנו שואפים לקדם את הדבר הזה גם על פני כדור הארץ.